בשבת הקרובה יפתחו תושבי הר כמון את בתיהם כדי שתושבי האזור יבואו להכיר אומנים ויוצרים מיוחדים וגם לראות גינות יפות ולשמוע סיפורי חיים מרתקים על המיזם הייחודי הזה העונה לשם פתוח בכתבתה של יאטה לוי כהן. פתוח! בשבת הקרובה יפתחו תושבי הר כמון את בתיהם לקהל הרחב שיוזמן להציץ, להכיר, לקנות אומנות ולהשתתף בסדנאות. הרעיון הוא להפגיש בין אנשים שרוצים לשתף, שרוצים לספר ולחשוף ולפתוח את הבית, לאנשים שרוצים להכיר ולהתנסות וליהנות מחוויה. וזה באמת משהו ייחודי, כי גם קידום עסקים וגם אנשים שרוצים למכור, אבל רוב הדברים הם בחינם, הם ממש הכנסת אורחים לשמה. מלכה ומיכל הקימו לפני מספר חודשים את מימה, עסק קטן לפרטי טקסטיל ייחודיים. למשל עכשיו ברוח זה כיסים לאייפונים, אייפונים, כן, לשמור על הדבר היקר הזה. בכלל כל מיני ערכות לאייפון, שזה מקום לאוזניות ולמטען ולכל הדבר הזה. כל מיני תיקים חביבים שכאלה שאפשר להכניס מפתחות וכסף קטן וכל מיני דברים שכאלה. והדברים יותר מורכבים, אבנטים, חגורות רחבות לקלות, תכשיטים מאוד אקסטרווגנטיים, מאוד מרשימים לערב, פשוט להשתגע עם טקסטיל. העיסוק החדש מאוד מרגש את השתיים, אבל גם מעלה מן הסתם חששות. קודם כל, באמת לעשות משהו שאתה יודע לעשות הכי טוב, וליהנות מהעשייה של זה, וגם להתפרנס מזה, שזה... זה חלק לא קל, וזה באמת מקווים שחלק מיום כזה הוא יכול לחשוף אותך בצורה שתביא תוצאות. גבי גל, אדריכלית במקצועה שמתעסקת מזה שנים בצורפות כתחביב, מאמינה שיש ביום הפתוח הזה הזדמנות מיוחדת. מסגב בכלל ומחמנים בפרט מאופיינת בהמון אנשים שעושים עוד משהו חוץ מהעיסוק המרכזי שלהם. והרבה לא יודעים, הרבה לא מכירים. זאת אומרת, אני מניחה שהרבה יודעים שאני עוסקת באדריכלות, מעט מאוד יודעים שאני עושה צורפות. וזו הזדמנות, הזדמנות להכיר, הזדמנות לחוות, לראות אנשים מזווית אחרת, ואני חושבת שזאת יוזמה ברוכה. ושיהיה כיף. פתוח!